אהלן חברים, ברוכים גם לערוץ AV Reviews. היום אנחנו הולכים לדבר על הסטרימר הזה. זה הסטרימר הראשון אי פעם של חברת הקצה השוויצרית נגרה, שנקרא פשוט נגרה סטרימר. אנחנו מודים לחנות האודיו ואולפן ההקלטות אבי יפה, שהם היבואן הרשמי של מותג נגרה בישראל, על כך שסיפקו לנו את הסטרימר הזה לצורך הסקירה. גילוי נאות לפני שנתחיל, במהלך הסקירה החלטתי שהסטרימר הזה לא הולך לשום מקום, והחלטתי לרכוש אותו לשימושי האישי. אז קדימה, בואו נתחיל. על חברת נגרה השוויצרית סיפרנו לכם במספר הזדמנויות בעבר, לכן הפעם נקצר. חברת נגרה הוקמה בשנת 1951 בידי מהגר יהודי ממוצא פולני. החברה התמחתה בתחום ההקלטות האודיו וזכתה לשם עולמי מהמדרגה הראשונה ביותר בתחום. לחברה יש 2 פרסי אוסקר, וגם בשנת 1969 השתמשו במכשיר הקלטה של החברה בטיסה של חללית אפולו לירח. אל שוק האודיו הביתי חברת נגרה נכנסה רק בשנת 1997, אז הם השיקו קדם מגבר שזכה להצלחה מיידית ולשבחים מקיר לקיר. ומאז ועד היום בעצם לחברה יש חטיבת אודיו ביתית, כשמוצרי החברה מחולקים בעצם ל3 סדרות עיקריות. הסדרת היותר נגישה של החברה זו סדרת הקלאסיק, מעליה יש את הסדרה היוקרתית HD, ובשנים האחרונות הם השיקו בעצם סדרה שלישית שנקראת סדרת הרפרנס. בסדרה הזאת יש את הפטיפון הראשון שלהם אי פעם שהושק לכבוד 70 שנה למותג של נגרה. ויחד איתו יש עוד פטיפון נוסף וגם ראש לפטיפון. 3 המוצרים האלה שייכים בעצם לסדרת הרפרנס של נגרה. הנגרה סטרימר הוא כאמור הסטרימר הראשון אי פעם של חברת נגרה, והוא הושק בתערוכת מינכן האחרונה. הסטרימר עשוי מחתיכה שלמה של אלומיניום שעוברת תהליך חיתוך בעזרת מכונת CNC עד שמגיעים לתוצאה שאתם רואים לפניכם. התיבה היא קטנת ממדים, או איך שנגרה קוראים לה באתר שלהם, היא מספיק גדולה בשביל להכיל את כל הרכיבים שהם צריכים, אבל לא יותר מכך. אז מה הנגרה סטרימר יודע לעשות? אז יש לנו כאן תמיכה בספוטיפיי קונקט וטידל קונקט, בנוסף ישנה תמיכה בפרוטוקולים יותר ג'נריים כמו איירפליי ו-UPnP. בגלל התמיכה ב-UPnP ניתן לשלוט במכשיר הזה על ידי אפליקציות צד שלישי, כמו למשל M-Connect, עליה חברת נגרה ממליצים גם במדריך למשתמש שלהם וגם באתר. בנוסף הנגרה סטרימר צפוי לעבור הסמכה ל-Run Ready, אך לוח הזמנים לכך טרם פורסם. לפני שנמשיך אני רוצה לעצור רגע ולשבח את חברת נגרה על ההחלטה שלהם לתמוך בספוטיפיי קונקט בנגרה סטרימר. ספוטיפיי הוא אולי השירות הפופולרי ביותר בעולם, אבל הוא נחשב לשירות לא אודיופילי מכיוון שאין לו מסלול של לוסלס. בעקבות כך לא מעט חברות היי-אנד החליטו לוותר על התמיכה בו, מכיוון שהוא כביכול לא מיועד לקהל המשתמשים שלהם. אני חושב שזו טעות מצידם, וספוטיפיי הוא שירות חשוב מאוד, ולמרות שאני מנוי גם לשירות טידל, שירות ספוטיפיי הוא השירות המועדף עליי בשביל לגלות מוזיקה חדשה, לכן אני שמח מאוד שנגרה לא הלכו בעקבות חברות היי-אנד אחרות, וכן מציעים תמיכה בספוטיפיי קונקט בנגרה סטרימר. בצד הכניסות והיציאות נזכיר תחילה את נושא החיבוריות לרשת. החיבוריות לרשת בנגרה סטרימר מתבצעת על ידי חיבור קווי בלבד, אין כאן וי-פיי, גם אין בלוטות' למי שמחפש את הפרוטוקול הזה. כניסה נוספת שיש לנו כאן זו כניסת USB עבור חיבור התקני זיכרון חיצוניים. אם אתם מחברים איזשהו hard disk או משהו כזה ואתם רוצים לנגן את התכנים שבו, תוכלו לעשות זאת בעזרת אפליקציית ה-M-Connect שהזכרתי קודם. מבחינת היציאות יש לנו כאן 2 יציאות. תחילה היציאה הייחודית של נגרה שנקראת נגרה לינק, בה תוכלו להשתמש רק אם ברשותכם ממיר של חברת נגרה. על היציאה הזאת תוכלו להעביר קבצים באיכות של עד DSD 256. לכל שאר העולם שאין להם ממיר של נגרה, תוכלו להשתמש ביציאה קואקסיאלית שמוגבלת לאיכות אות של עד 192 קילוהרץ PCM או DSD 64 שמועבר על ידי DOP. לטעמי מעט חבל שאין לנו כאן יציאת USB אודיו שהייתה מאפשרת לכלל המשתמשים של הנגרה סטרימר להזרים קבצים באיכות גבוהה. הנגרה סטרימר מגיע עם ספק כוח חיצוני,
אבל תוכלו להוציא ממנו ביצועים עוד יותר טובים אם תחברו אותו אל הנגרה קלאסיק PSU. נעבור לדבר על העיצוב ואיכות הבנייה של הנגרה סטרימר. אז המחשבה הראשונה שחולפת לי בראש כשאני מסתכל עליו זה לבנה מאלומיניום. הסיבה של כך זה העיצוב המינימליסטי והגודל הקטן שלו שממש מרגיש לי כמו איזה חתיכה לבנה כזאת מאלומיניום. לא ספק מדובר כאן בעיצוב מינימליסטי באופן קיצוני כמעט, והוא גם סוג של אנטיתזה או הליכה של 180 מעלות כנגד הטרנדים החמים של שוק הסטרימרים. הסטרימרים המדוברים ביותר בשנים האחרונות אלה סטרימרים שכוללים מסך צבעוני וגדול, בדרך כלל גם מסך מגע שמאפשר שלל אפליקציות ותכונות מסוימות. ולעומת זאת כאן נגרה הלכו על הקו השקט והעיצוב הקלאסי שלהם מאוד מאוד מינימליסטי. אני חושב שבכך זה בהחלט מבליט אותם ביחס לשאר השוק, וגם שומר על הקו העיצובי של המותג, שכל המוצרים שלו בעצם מעוצבים בצורה כזאת. כשמסתכלים על הדופן העליונה של הנגרה סטרימר, אז בפינות יש מעין חיתוך כזה, הפינות הן לא חדות, זה סימן היכר שלהם שאפשר לראות בכל המכשירים שלהם, וזה יפה שהם שמרו עליו גם במכשיר הקטנצ'יק הזה. אז עם כמה שאהבתי את הגישה המינימליסטית שלהם ששומרת על הקו העיצובי של המותג, עדיין יש לי שתי נקודות ביקורת קלות על העיצוב. ראשית, הנושא של הפונט, אז בדופן הקדמי כתוב כאן די בגדול נגרה, אבל זה כתוב בפונט שהוא לבן אפור בהיר על אפור מטלי, ולכן מהרבה מאוד זוויות לא כל כך רואים את זה. מזוויות מסוימות זה כן נראה טוב, אבל מהרבה זוויות, בטח מרחוק, לא רואים את זה כלל, למרות שזה כתוב בגדול. וכאן זה בעיניי טיפה מוזר, כי אם הם כבר בחרו לכתוב את זה כל כך בגדול, אז למה לא לעשות את זה שיראו את זה וללכת על פונט שחור? ומצד שני, אם הם רצו לעשות משהו יותר סולידי, אז אפשר היה לכתוב את הנגרה בשחור, בקטן, באחת הפינות, ולא לכתוב את זה בכל כך גדול. זה גם היה מתחבר עם העיצוב של שאר המוצרים של סדרת הקלאסיק, שדוגלים בדרך כלל לכתוב את הדגם או את הלוגו של נגרה בשחור בפינה. ונקודת הביקורת השנייה שלי היא בנושא הנורה. אז יש לנו כאן נורה בדופן הקדמי שמאירה באופן קבוע באור כתום כזה, כתמתם עדין, בסך הכל מאוד סולידי. ויחד עם זאת, מכיוון שזאת נורה שנמצאת בדופן הקדמי, אז אם אתם אוהבים להאזין בחדר חשוך או משהו כזה, אז הנורה עדיין יכולה קצת להפריע ולתפוס קצת מהתשומת לב שלכם, והייתי שמח לו את האפשרות לכבות אותה. בסך הכל, כפי שכבר ציינתי, מאוד אהבתי את העיצוב המינימליסטי, ואיכות הבנייה של נגרה לגמרי באה לידי ביטוי גם במכשיר הקטן הזה. עבור לחלק השליטה וחוויית השימוש, אז בדומה לעיצוב, גם בחלק הזה חברת נגרה בחרה ללכת נגד הזרם ונגד הטרנדים החמים. אז ציינתי כבר שאין לנו כאן שום מסך, לא מסך מגע, לא מסך צבעוני, כלום. למעשה זה הרבה מעבר לכך, אין לנו כאן שום כפתור פיזי, אפילו לא כפתור הדלקה, שום כפתור בכלל, וגם אין לנו שלט. יתרה מכך, גם אין אפליקציה ייעודית. זה אומר שלא צריך להגדיר שום דבר, לא צריך לכוון שום דבר, אין כיוונוני סאונד, אין התעסקות עם שדרוגים, אין שום דבר מהרעשים האלה. למעשה חברת נגרה מביאה כאן לעולם הסטרימר את הגישה הקפדנית והמסורתית שלהם. על פי הגישה של נגרה, כל מכשיר צריך לבצע למעשה את התפקיד שלו בלבד. הוא לא צריך להיות יותר ממה שהוא, וכל תוספת של פונקציונליות נוספת על גבי המכשיר עלולה לפגום בביצועים של התפקוד המרכזי שלו, עלולה לפגום באיכות הסאונד, עלולה להוסיף עוד רעשים, עוד עיבודים מיותרים וכה. אז הסטרימר של נגרה לא כולל שום יכולת שינוי ווליום, הוא לא כולל שום יכולת עיבוד, אין כאן אקוולייזר, אין כאן כיוונון בס, טראבל או כל הדברים האלה, אין כאן אפ סמפלינג, אין שום דבר מהפונקציות האלה שיכולות לפגום בתואר של הסאונד. מה שהופך את הסטרימר של נגרה לסטרימר הטהור ביותר שיצא לי לבחון. אז אם אין אפליקציה ואין שלט, איך משתמשים בנגרה סטרימר? אז למעשה זה פשוט מאוד. אם אתם רוצים להזרים מספוטיפיי או מתידל, אתם פשוט משתמשים בספוטיפיי קונקט או תידל קונקט בהתאמה, נכנסים לאפליקציה, מקבלים את חוויית השימוש הטובה ביותר באותה אפליקציה, לא צריכים להיות תלויים במימוש צד שלישי כלשהו, ומזרימים הישר מהאפליקציה הזאת. זה דורש פשוט אפס עקומת לימוד, וזו הדרך הפשוטה ביותר להזרים מהאפליקציות האלה. צרכן שרוצה להשתמש באפליקציה כמו ספוטיפיי או תידל, מן הסתם כבר מכיר אותה,
ולכן כל מה שהוא צריך לעשות זה לבחור לאיזה מכשיר להזרים, לבחור את הנגרה סטרימר, ובזה זה נגמר. מפה והלאה פשוט נהנים מהמוזיקה. סימן נוסף של פשטות חוויית השימוש בנגרה היא החיבור הראשוני. מחברים אותו לחשמל, מחברים לרשת, זהו, זה נגמר, אין שום הגדרות, לא צריך להגדיר וי-פיי, לא צריך לחבר אותו לשום מכשיר, לא צריך להגדיר את השם שלו, כלום, הכל מוכן לשימוש והזרמה באופן מיידי. איפה בכל זאת כן יש קצת סיבוך של חוויית השימוש, זה אם אתם רוצים להשתמש באפליקציות הזרמה אחרות, כמו למשל קובוז הצרפתית, שם תצטרכו להשתמש כן בפתרון צד שלישי, ובנוסף אם אתם רוצים לנגן תכנים מכונן של זיכרון נייד שתחברו ישירות אל הנגרה בכניסת ה-USB, גם אז תצטרכו להשתמש באפליקציית ה-M-Connect. אני מכיר את אפליקציית M-Connect במשך שנים ואף פעם לא הייתי חסיד גדול שלה. אני חושב שזאת אפליקציה שעושה את העבודה, אבל יחד עם זאת היא עדיין לא יציבה ב-100% וגם מבחינת חוויית השליטה והשימוש בה היא רחוקה מלהיות הכי מהנה בשוק. כפי שציינתי, הנגרה סטרימר צפוי לעבור הסמכה של רון רדי. אני לא יכול להגיד לכם מתי זה יקרה, אבל זה צפוי לקרות, ואז עם הממשק של רון אני חושב שאפשר לקבל את חוויית השימוש הטובה ביותר מהמכשיר הזה. אם אתם רוצים להשתמש ברון כבר היום, תוכלו לעשות זאת על גבי ה-AirPlay, רון יכול להתחבר לכל מכשיר שיש לו תמיכה ב-AirPlay, כמובן שזה גורם לפגיעה באיכות הסאונד. טוב, אז הגענו לחלק החשוב, חלק מבחן ההאזנה. ראשית אציין שאת מבחן ההאזנה המלא ופרטים נוספים לגבי המכשיר, כולל גם שלל דעות שלי לגבי שוק הסטרימר, המצב שלו כיום ועוד, תוכלו לראות בסקירה הכתובה והמלאה שלנו באתר AV Reviews co.il, שלינק אליה תוכלו לראות בתיאור הסרטון הזה למטה. לצורך הבחינה שימשה אותי המערכת האישית שלי, שמורכבת מרמקולים YG אקוסטיק קרמל 2, שאתם רואים כאן לידי, מגבר המשולב נגרה קלאסיק אינט, והממיר MSB דיסקריט דק עם שני ספקי כוח חיצוניים. על מנת שתהיה לי נקודת ייחוס, השוויתי ארוכות את סטרימר הנגרה סטרימר אל הסטרימר הקודם שלי, הלומין U2 מיני. במהלך הימים הראשונים של מבחן ההאזנה, החלטתי לשים את המחברת שלי בצד, אני בדרך כלל רושם הערות תוך כדי שאני מאזין, ולנסות לחוות את המוצר בצורה יותר שלמה, יותר טבעית. במהלך הימים האלה הזרמתי תכנים רבים מטידל ומספוטיפיי גם, וגם השוויתי ארוכות מול הלומין U2 מיני, על מנת לקבל את ההרגשה של מה אני מרגיש כלפי המוצר הזה של נגרה סטרימר. כבר בימים האלה היה לי ברור שאני מרגיש כאן משהו שונה ושאני שומע משהו אחר. מה היה אותו משהו אחר ששמעתי? ובכן, מה ששמעתי הייתה העברה עם רמת שקט גבוהה במיוחד, במה תלת-ממדית ועוטפת, דינמיות טבעית ומתפרצת, רמת פירוט גבוהה וסאונד שאני הייתי מגדיר כסאונד אנלוגי. בדרך כלל הייתי מגיע לרמות כאלה רק כשאני מאזין לקבצים מקומיים ולא תלוי באיכות הרשת ובשירותי ההזרמה. לעומת זאת, בנגרה סטרימר הרגשתי שאני מאוד מתקרב לחוויה הזאת שהתרגלתי להרגיש רק בקבצים מקומיים, גם כשאני מזרים בעיקר מטידל. את התחושה הזאת שהרגשתי בימים הראשונים, חזרתי לבחון אותה דווקא בסוף המבחן, בימים האחרונים של המבחן. לשם כך חיברתי את הכונן הנייד שלי, שבדרך כלל מחובר למחשב שלי שמריץ רון קור, ישירות אל הנגרה סטרימר, והזנתי לכמה קטעים דרך הכונן הקשיח לעומת טידל. בחרתי בשתי יצירות שאני מכיר היטב, אחד זה Fuel to Fire של אגנס אובל, והיצירה השנייה את ה-Silent World של וולפגנג הפנר. בשתי המקרים האלה בהחלט הייתי צריך להתאמץ הרבה יותר מהרגיל בשביל לשים לב להבדל. אז כן, הייתה קצת יותר תוספת אווריריות, במה קצת יותר גדולה עם דינמיות מעט משופרת בקבצים המקומיים, אבל הפער היה בהחלט קטן יותר באופן משמעותי לעומת מה שהתרגלתי להרגיש כשבחנתי מזרימי מדיה אחרים, והשוויתי את הביצועים שלהם בהזרמה לעומת קבצים מקומיים. מה גורם לכך? אולי זה ספק הכוח החיצוני, אולי זה היעדר כל מעגלי העיבוד שציינתי שקיימים בהרבה מאוד מהסטרימרים האחרים שכאן פשוט אין אותם. אולי זה פשוט שימוש ברכיבים איכותיים יותר ובידוד טוב יותר מרעשי הסביבה. אולי זה החיבור של כל אלה יחד. אני לא יודע לומר בוודאות,
אבל אני בהחלט יכול לומר שדרך הנגרה סטרימר, כשאני מזרים מטידל, קיבלתי תוצאה עם הרבה מאוד שכבות סאונד, תוצאה טבעית ומענגת, כפי שלא שמעתי קודם. בשאר החלקים של מבחן ההאזנה דאגתי כרגיל לשמוע מוזיקה מגוונת, ג'אז, רוק, קצת מוזיקה אלקטרונית, ואת הרשמים האלה תוכלו לראות בסקירה הכתובה. רגע השיא מבחינתי היה כשהאזנתי לכמה יצירות מז'אנר הפולק רוק, אחד הז'אנרים האהובים עליי, ובוודאי הז'אנר שגורם אצלי להתרגשות הגדולה ביותר. אחד מאותם קטעים היה שיר שנקרא Heart Worn Traders, של הצמד איידה מיי, מתוך האלבום שלהם קליק קליק דומינו, אלבום שיצא לפני כמה שנים, ועם כמה שאני אוהב מוזיקה חדשה, זה אלבום שאני כל הזמן חוזר אליו ושומע אותו כל כך הרבה פעמים, גם היום, כמה שנים אחרי שהוא יצא. היצירה הזאת היא בלדה דרמטית, ודרך הנגרה סטרימר היא נשמעה מלאת עוצמה ועם רמת ניקיון גבוהה. זה אפשר לי לשמוע פרטים, בעיקר בסולו הגיטרה, שלא שמעתי קודם. וזה לא בגלל שיש כאן איזשהו הדגש תדרים, שרוצים שפרטים מסוימים ככה יקפצו ובאופן מלאכותי מדגישים איזשהו משהו. לא, זה נבע פשוט מרמת ניקיון גבוהה יותר, דינמיות יותר גדולה שאפשרה הפרדת כלים וצלילים טובה יותר, ולכן ניתן היה לשמוע יותר פרטים, מבלי שזה יהיה משהו מודגש או משהו מלאכותי, אלא פשוט להעביר יותר שכבות סאונד, דינמיות עדיפה, בעקבות כך גם שומעים יותר פרטים וגם מקבלים את הרגש המלא של היצירה הזאת. העלייה הדרמטית בפזמון מועברת עם כל כך הרבה דינמיות וכל כך בצורה טבעית, שזה באמת מאוד מאוד ריגש אותי, וכפי שאתם יכולים לנחש, אחרי שהזנתי לקטעי הפולק האלה בנגרה סטרימר, זו בדיוק הנקודה שבה נפלה ההחלטה על זה שסטרימר הזה פשוט לא יוצא מפה. כאן נעשה הפסקה מוזיקלית קצרה, אני רוצה להמליץ לכם על שני אלבומים של יוצרים ישראלים, שלשניהם נהניתי מאוד להאזין דרך הנגרה סטרימר. על שני האלבומים האלה המלצתי במסגרת ההמלצות השבועיות שלנו של אלבומים. אם אתם רוצים עוד המלצות מוזיקה שלנו, אז אתם מוזמנים לבקר באתר AVReviews.co.il, או בעמוד הפייסבוק שלנו, או בקבוצת הפייסבוק הרשמית שלנו, שם יש לנו הרבה מאוד המלצות מוזיקה מדי שבוע. זה האלבום הראשון שהמליץ לכם, זה האלבום שמתנגן כאן מאחוריי, אתם יכולים לראות, זה האלבום של אדם בן עזרא, שהוא בעצם בעיקר נגן בס, אבל הוא מה שנקרא מולטי אינסטרומנטל, ומנגן בכלים רבים, למשל באלבום הזה שנקרא Can't Stop Running משנת 2015, אני חושב שזה אלבום הבכורה שלו, הוא מנגן לא מעט על גיטרה, גם גיטרה חשמלית, ואני חושב שדווקא הניגון של הגיטרה הוא זה שגונב את ההצגה כאן. אז האלבום הזה אומנם מקוטלג כג'אז, אבל אני חושב שזה קל מדי פשוט לקרוא לו ג'אז, ויש שם לא מעט אלמנטים של ז'אנרים נוספים, לרבות רוק, יש לא מעט קטעי סולו של גיטרה שלגמרי באים מז'אנר הרוק, המוזיקה מגוונת, קלה מאוד על האוזן, גם אם אתם לא חובבי ג'אז, לגמרי יכול להיות שתתחברו לאלבום הזה. האלבום הוא אינסטרומנטלי ברובו, מלבד יצירה אחת, יצירה בשם אלוהימה, שזהו שיר בעיניי מאוד מאוד מרגש, משהו בו ככה לוקח אותי לתקופה אחרת, לזמן אחר, עם עברית אחרת, עם שימוש במילים אחרות, ואני מאוד התרגשתי וממליץ לכם על השיר הזה ועל האלבום כולו. האלבום השני שאני רוצה להמליץ לכם עליו נקרא Waves, הוא יצא בסוף שנת 2023, והוא שייך לפסנתרנית, היוצרת והמלחינה הישראלית, דינה קיטרוסקי. האלבום הזה הוא כן הרבה יותר אלבום ג'אז, אבל זהו אלבום ג'אז עדין מאוד ומאוד מגוון. יש בו קצת הכל מהכל כזה, גם קטעים שהם בעיקר פסנתר וגם קטעים שכוללים כלי נשיפה. יש שם כמה אומנים שמשתתפים איתה ובאמת עושים עבודה פנטסטית. כל הקטעים של כלי הנשיפה מועברים עם גבוהים מאוד מאוד חלקים, והבמה היא עוטפת וגדולה. בהחלט עבודת הפקה מצוינת שגם עברה נהדר דרך הנגרה סטרימר. מעבר לאיכות ההקלטה הטובה והניגון הטכני המצוין באלבום הזה, אני חושב שהסיבה שכל כך אהבתי אותו זה שביחד עם זה יש בו גם המון קסם ורגש. יש משהו מעט תמים בנהיגה, משהו נקי ויפה מאוד, ולכן אני מאוד אהבתי את האלבום הזה וממליץ לכם בחום גם עליו. האלבום הזה הוא אלבום הבכורה של דינה,
וזה כיף גדול של לגלות שיש לנו כישרונות צעירים כאלה, שמייצרים מוזיקה כל כך מחשימה, כל כך חכמה וכל כך מרגשת. נחזור לחלק האחרון של מבחן ההאזנה, ובחלק הזה אני אספר לכם על ההשוואה בין הנגרה סטרימר לבין הסטרימר הקודם שלי, הלומין U2 מיני. ראשית נתחיל בכך שזו אינה השוואה הוגנת. הסיבה לכך הוא פער המחיר בין שני המוצרים. הנגרה סטרימר עולה למעשה פי 2 מהלומין U2 מיני, ולכן השוואה הרבה יותר הגיונית הייתה לעומת הלומין U2, הדגם הבכיר יותר של לומין, שאז המחיר הוא בערך אותו דבר. הלומין U2 מגיע עם ספק כוח ליניארי, הוא מגיע עם יציאת USB ייעודית לאודיו ושלל שיפורי סאונד נוספים. אבל מכיוון שאין ברשותי את הלומין U2, יכולתי להשוות רק מול הלומין U2 מיני. לפני שנדבר על השוואה של הסאונד, נדבר קצת על השוואה של התכונות. הסטרימרים של לומין הם הסטרימרים אולי המתקדמים בשוק. יש שם פשוט תמיכה בכל דבר שאתם רוצים, גם מבחינת מבחר היציאות הדיגיטליות הנרחב ביותר שיש, וגם מבחינת תמיכה בכל שירותי ההזרמה. אפליקציית שליטה חכמה שבה אפשר לקנפג כל דבר שאתם רוצים, כל סוג של אפסמפלינג, ריסמפלינג, כל הדברים האלה, כל זה יש לכם שם, שכמובן את כל הדברים האלה אין לכם בנגרה. אבל מה בנוגע לסאונד? בנושא הסאונד לטעמי יש יתרון משמעותי לנגרה. תחילה בחנתי אותם עם כבלים שונים על מנת שהם יהיו מחוברים באותו הזמן אל הממיר שלי, ואז יכולתי לעבור בלי לקום מהכיסא בין שניהם ולקבל ככה את הרושם. אבל כמובן שבסופו של דבר בחנתי אותם עם אותו הכבל הקואקסיאלי שהיה ברשותי לאורך הבחינה. וכן קמתי ועברתי את הכבל, ואז בצורה כזאת בעצם הוצאתי מהמשוואה את הנושא הזה של שימוש בכבלים שונים וסוגים שונים של יציאות אודיו. אז כשהשוויתי אותם באותו כבל, היה יתרון ברור מבחינתי לנגרה. זה התבטא ביותר אוויר בין הכלים, יותר דינמיות, יותר שכבות של סאונד, יותר פירוט, וגם העברה והנגשה טבעית ונעימה יותר, במקביל לכך שיש יותר פרטים ויותר שכבות. גם מבחינת הבאס הרגשתי שיש יתרון לנגרה, הבאס היה מעט עמוק יותר, עם קצת יותר דינמיות וקצת יותר פרטים. לעומת הנגרה, הלומין U2 מיני שבאמת נשמע מצוין והוא שימש אותי במשך שנתיים והשוויתי אותו לעומת כל כך הרבה מכשירים ותמיד העדפתי אותו, לעומת הנגרה הוא נשמע מעט יותר סגור, מעט פחות דינמי. שורה התחתונה, הפרזנטציה של נגרה ישבה לי יותר טוב על האוזן, היא עודדה אותי לשמוע עוד ועוד מוזיקה וגרמה לי ליותר הנאה. לסיכום, עם המבחר העצום של סטרימרים שיש לנו היום בשוק, בשלל מחירים ושלל תצורות, הסטרימר הראשון אי פעם מבית חברת נגרה השוויצרית מציע גישה בוגרת, מקורית ושונה למכשיר, שהפך להיות אולי למקור הפופולרי ביותר בקרב האודיופילים. הנגרה סטרימר כולל עיצוב מינימליסטי באופן קיצוני כמעט, איכות בנייה הגבוהה והמוכרת של חברת נגרה, פונקציונליות פשוטה וממכרת, והעברה נאמנה ומדויקת של אות הסאונד. בעקבות סיבות אלה, אני בחרתי לרכוש אותו ולהפוך אותו לסטרימר הראשי שלי. אז עד כאן להפעם חברים, מקווים מאוד שנהניתם מהסרטון הזה, תמשיכו לשמוע המון מוזיקה טובה ונתראה בסרטונים הבאים. להתראות!